זו מכונית שלנו, פולקסווגן קרוול, 9 מקומות, והנהגת שלנו היא דני. דני הנהגת שלנו, לא, אני לא מראיינת אותך. למה? אני לא נכבדה כמו האופנועי ענית הזאת שהייתה לנו שם ב... את הרבה יותר נחמדה, אבל אולי תתראייני בעתיד לסרטונים שלי. טוב. אז דני הנהגת שלנו, בואי נראה אותך רגע, תתעלי. ביי, תתנה, תגיד, תרוצי אחרינו.